אז עכשיו אתה רצית להבין שיחות הר"ן של רבי נחמן מברסלב באות ד', אוקיי? אז כתוב ככה, עכשיו בעיתים הללו, זה אומר בתקופה הזאת, קשה מאוד מאוד שיהיה מאוד לאיש כשר. מאוד מאוד קשה, אתה שומע אתה? כן, כן. מאוד קשה שיהיה כסף לבן אדם כשר. כאילו אם אתה צדיק, מאוד קשה שיהיה לך כסף. למה? כי צריך שיהיה לו ירידה גדולה מאוד חס ושלום עד שישיג מאות. מה זה אומר? בוא כבר אוקיי. זה אומר כזה דבר, בשביל להשיג כסף אתה צריך לרדוף אחרי מטרות, ולרדוף אחרי מטרות זה כאילו ההפך של איש כשר. כי איש כשר זה מישהו שהוא כאילו מנותק מהצורות, לפי מה שכתוב פה, אוקיי? איש כשר זה כאילו בינם שהוא מתעניין יותר ברוחניות, בפנימיות, בדברים כאלה. אז ממילא, מה הסיכוי שיהיה לו הרבה כסף? הרי בשביל כסף אתה צריך לרדוף אחרי משהו. אם אתה תרדוף אחרי משהו, אז אתה לא איש כשר. אז בכל מקרה אומר, קשה מאוד מאוד שיהיה מאוד לאיש כשר. עכשיו, למה אומר בעיתים הללו? למה דווקא? אז תגידו, אתה צריך להגיד תמיד, קשה, איש כשר, קשה שיהיה לו מאוד. למה אומר בעיתים הללו? כי יכולה להיות תקופה, ותכף הוא גם ידבר על זה, נכון. כי יכולה להיות תקופה שבה המאות דווקא ילכו לאיש הכשר. זאת אומרת, שנגיד יכול להיות תקופה בעולם שבה מישהו שהוא איש כשר, אז אנשים יבואו ויתנו לו כסף נגיד, לדוגמה. אתה מבין? ואז יהיה יותר הגיוני שאם אתה תהיה יותר צדיק במרכאות, הכל במרכאות, אז יתנו לך יותר כסף. כל מה שרבי נחמן אומר פה זה היבט מסוים, אוקיי? מההיבט שצדיק זה מי שהולך אחרי המהות ורשע זה מי שלא הולך אחרי המהות באופן יחסי, אז מההיבט הזה יכולה להיות תקופה שבה אנשים ייתנו כסף לאיש כשר, כמו שרבי נחמן אמר פעם, למישהו אמר לו, תקשיב, אם אני אאריך ימים, עד סוף החיים שלי אני אחיה בבית מזהב. כאילו רבי נחמן אמר, כאילו אם הוא יאריך מספיק ימים והספיקו להכיר אותו מספיק אנשים, הוא חייב להיות מבית מזהב. כאילו מעצמו אנשים יבואו ויבואו לו בית מזהב. למרות שהוא לא צריך לבית מזהב, אבל בשביל למשחק יבואו לו בית מזהב. למה? כי הם יבינו שהוא הדבר הכי חשוב שיש. אוקיי? בין כך ובין כך, יש מבית נוסף, רבי נחמן גם אמר, שהוא אומר, המעט המלכות שיש לי, כאילו הוא דיבר על עצמו, זה נגד, כאילו, נגד הטבע. זאת אומרת, כי בתקופה שלנו, בן אדם שהוא הולך אחרי המהות, אז הוא כאילו הכי לא פופולרי, הכי לא רלוונטי, הכי כאילו כולם נגדו. אז הוא אומר שהוא כאילו צריך להתאמץ, לשחק את המשחק בשביל שהוא יוכל להיות קיים, או משהו מעין זה. בין כך ובין כך, זה כן רלוונטי לגבי העיתים הללו, כי זה תלוי בזמנים. יש זמנים שבהם המהות היא הדבר הכי חשוב, ואז יביאו לה הרבה כסף וכו' וכו', ויש זמנים שלו. אז הוא אומר, בעיתים הללו, קשה מאוד מאוד שיהיה מאוד לאיש כשר. למה? כי צריך שיהיה לירידה גדולה מאוד חס ושלום עד שישיג מאוד. זאת אומרת, כי בשביל שאתה תוכל להרוויח כסף, בשביל אתה צריך ללכת ולעבוד ולהזדהות עם צורות ולרדוף אחרי צורות וכו' וכו', ולכן זה יהיה מאוד קשה שיהיה לך כסף. ואפילו אחר הירידה חס ושלום עוד אותו יתברך, עדיין לא כל אחד משיג מאוד. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, וזה גם לא ברור מאליו, שאם אתה תתאמץ להשיג כסף, תרוויח אותו. זאת אומרת, גם אתה תתאמץ לא בטוח שתרוויח. זאת אומרת, קודם כל, זה קשה שיהיה לך הרבה כסף, כי גם סתם אנשים לא מרוויחים הרבה כסף, אבל כל שכן, אם אתה בן אדם שרודף אחרי, כמו נגיד בית, מה הסיכוי שבן אדם צדיק יהיה לו בית? אם הוא באמת צדיק שרודף אחרי המות מגיל קטן, מה הסיכוי? עכשיו, זאת אומרת, אפילו אנשים רגילים לא בטוח שיהיה להם בית, אז אם הוא בן אדם שבכלל הקדיש את חייו לעבודה פנימית הזה, אז זאת אומרת שהוא לא רדף אחרי צורות, לא רדף אחרי צורות, אין לו כסף ואין לו כסף, כי גם הרשעים בקלי עולם לאו כל אחד משיג מאות, אבל איש כשר באמת רחוק מאוד שיהיה לו עשירות. עכשיו הדבר הזה הוזכר בעוד מקומות ברבי נחמן. הוזכר בעוד מקומות שהוא אמר, בוא נראה, הוא אמר ככה, למה על פי מה שקורה זה שכשבן אדם מתקרב לצדיק, פתאום הוא מרגיש שהוא מתחיל לפשל בעסקים והוא מתחיל לאבד את הכסף. עכשיו עוד פעם, תלוי מי זה הצדיק ואיך התקרבת אליו ומה וכו' וכו'. אבל בואו נבין פה מה ש... אבל יש בליקוטי מורן, יש היבט שרבי נחמן אומר כזה דבר. למה טבע הדברים הוא שבן אדם שמתקרב לצדיק יורד מנכסיו? אבל לכאורה, אם הצדיק הוא מקור הברכה וכו' וכו', אז אתה אמור לשלח יותר כסף.
שרבי נחמן מסביר כזה דבר, הוא אומר, נניח לדוגמה, שיש לך סק ריק. בסק הריק אתה הלכת וסחבת שם, ראית ברחוב מטבעות של שקל ושמת, ואתה מתחיל לאסוף לסק. פתאום אתה הולך ברחוב, הולך עוד 10 מטר, פתאום אתה רואה שם מטבעות של 10 שקלים. מה אתה תעשה? אתה תזרוק את המטבעות, אתה תרוקן את הסק של השקל ותמלא את 10 שקלים, נכון? רבי נחמן אומר אותו דבר, מנם שהוא מתקרב לצדיק, הוא פתאום רואה שיש דברים בחיים יותר חשובים מכסף. אז מטבע הדברים, הוא משקיע בדברים שיותר חשובים מכסף, אז מטבע הדברים יהיה לו פחות כסף. אבל מה האמת? שכמובן שזה קשור לסוג של הצדיק ולסוג של איך התקרבת אליו. כי אם אתה מתקרב לצדיק במובן של האחדות השקרית, אז במובן הזה אתה באמת לא יכול להרוויח כסף. כי אז כאילו המהות אצלך על חשבון הצורה. תחפה את זה בבקשה. בימני. לעומת זאת, אם אתה מתקרב לצדיק במובן שאתה מבין שהמהות והצורה זה אותו דבר וכו' וכו', אז דווקא יכול להיות שלך יותר כסף, אוקיי? כי הצדיק הוא לא... כי הצדיק האמיתי, כאילו באחדות האמיתית, אז אתה דווקא יכול לדעת לשחק יותר טוב את המשחק. הלאה. בכל מקרה, רבי נחמן אומר כזה דבר, קידה, מיום שחרב בית המקדש נפל השירות במקי הקליפות. שים לב שמה רבי נחמן אמר, דווקא מיום שחרב בית המקדש, זאת אומרת שביום שבית המקדש היה קיים, זאת אומרת בתקופה שהתקינה על פניו, אז השירות לא נמצאת במקי הקליפות, אם היא לא נמצאת במקי הקליפות, אז איפה נמצאת אצל הצדיק. אבל בגלל שבית המקדש חרב, אז הכל התבלבל, ועכשיו השירות, שזה העושר והשפע וכו' וכו', נמצא במקי הקליפות. מבחינת ותרת פלאים, פלאים אלפים, שאלפים של השירות ירד, על כן בכך שיהיה לו חס ושלום ירידה גדולה מאוד, שקודם ש... גדולה מאוד, קודם שבא להשירות, דן אלפים מזומנים, ועדיין הוא ספק ענן. אבל איש כשר באמת, קשה לו מאוד שיהיה לו השירות. עכשיו, יש פה עוד היבט מסוים, שהוא עוד היבט מסוים, שזה גם בתוך הבן אדם עצמו. זאת אומרת, בגלל שבמוח שלך חרב בית המקדש, לכן אתה מרגיש שאין לך השירות. כי להיות מחובר לבית המקדש, זה בעצם להיות מחובר למהות. אם אתה מחובר למהות, אז אתה אמור להרגיש שרצונך מתמלא. רצונך מתמלא, יש לך השירות. אבל בגלל שבית המקדש נפל, בגלל שהמוח שלך נפגם, לכן השירות נפלה, לכן השפע נפל. מה זה אומר השפע נפל עם כי הקליפות? זה אומר שאתה בעצם חושב, הבן אדם חושב, שהשירות שלו, השפע שלו, תלוי בקליפות, תלוי בצורות. בגלל שהשפע שלו, בגלל שהבית המקדש נפל, בגלל שהראש לא השתגע, עכשיו השירות שלו תלויה בקליפות, תלויה בצורות, ולכן הוא לא עשיר. לכן יכול להיות בן אדם עם הרבה כסף, שהוא ירגיש שמאוד רע לו, למה? כי השירות נפלה לקליפות, נפלה לצורות. לעומת זאת, יכול להיות בן אדם שבונה את בית המקדש בתוכו, ואז הוא נהיה עשיר, מה זאת אומרת נהיה עשיר? שרצונו מתמלא. שרצונו מתמלא. אוקיי, ואף על פי שנמצאים גם צדיקים ואנשים כשרים שיש להם עוד, אבל הוא כבד וקשה מאוד מאוד. אוקיי, עכשיו רבי נחמן אומר עוד משהו, גם השירות שיש להם לצדיקים, הוא מזיק להם לעבודתם. רבי נחמן אומר פה עוד היבט, נניח שכבר יש לך כסף, בדרך כלל כדי שהוא יישאר אצלך, אתה צריך לחשוב, אתה צריך לשמור עליו. לשמור עליו, לייחס לו משמעות, צריך לעשות איתו משהו. אם רק יהיה לך כסף ואתה, אם לדוגמה נגיד יהיה לך בבית אבק. האבק יכול לבוא רוח, להעיף את האבק, נכון? עכשיו אם יהיה לך בבית אבק, שאתה תחשוב שהוא אבק ומישהו אחר יחשוב שזה זהב, בטוח שזה לא יישאר בבית, נכון? כי מי שיבוא ייקח את זה, אתה תחשוב שזה אבק, אתה תתעלה מזה. מי שבא לבית חשב שזה זהב, לקח את זה, נכון? עכשיו, זאת אומרת, אם יש צדיק שהוא חושב שהכסף זה אבק, אז גם הכסף לא יכול להישאר אצלו, למה? כי אתה נמצא בסיבה שבה אנשים חושבים שזה זהב, אז הם ייקחו לך את זה. זאת אומרת, אפילו אם כבר יש לך כסף, אפילו לשמור עליו זה קשה, כי בשביל לשמור עליו אתה צריך לחשוב שהוא חשוב. אבל אתה צדיק, אז אתה לא יכול לחשוב שכסף זה חשוב. אז איך תשמור על הכסף? לכן רבי נחמן אומר שהשירות שיש לצדיקים מזיק להם לעבודתם. המהות של מה שהוא אומר זה שלצדיק קשה, בבית מסוים, קשה לו להזדהות עם זה שצורה זה חשוב. זאת אומרת, שאם לך או לסתם בן אדם לצורך העניין קשה לו לחשוב שכסף זה לא חשוב, אז לצדיק קשה לחשוב שכסף חשוב. בדיוק הפוך. בן אדם רגיל אומר, איך אני יכול לחשוב שכסף לא חשוב? הצדיק אצלו זה הפוך, הצדיק אומר, איך אני יכול לחשוב שכסף חשוב? ואני מבין שזה לא חשוב, מה אני יכול לעשות איתו? כי בסוף זה רצון, מחויב וזה וזה וזה, בסוף מה אתה עושה? עוד כסף, פחות כסף, זה רק יכול לשנות לך צורות.
לכן הצדיק צריך להתאמץ להחזיק את הכסף. הוא אומר, גם באמת, אף על פי שיש להם איזה עשירות, אף על פי כן אין להם עשירות גדול, וכו' וכו' וכו', וכמו שאומרים, אורך ימים במינה, בשמאלה עושר וכבוד. בואו נראה. אוקיי, ופה עכשיו יש איזה פתגם או איזה משהו כזה, אוקיי, עכשיו, אבל במקרה, רבי נחמן במקומות אחרים, אמר גם דברים אחרים. הוא אמר, הסברתי את זה הרבה פעמים, שיש שלוש דרגות, יש את אלה שכל יום, יש את אלה שחוסכים כסף למחר, יש את אלה שכל יום בלילה מפזרים את כל הכסף שלהם, שהם כאילו דרגה יותר גבוהה, שהם כאילו סומכים, אומרים מה שיהיה, לא אכפת לי. יש דרגה עוד יותר גבוהה של הצדיקים שחוסכים כסף, שהוא גם צדיק וגם חוסך את הכסף. ורבי נחמן אמר כזה דבר, בצפון יש עשירות, בדרום יש חוכמה. אבל זה נכון רק למי שהוא יכול להיות או בצפון או בדרום, אבל מי שהוא כלום, הוא יכול להיות גם בצפון וגם בדרום. אתה גם יכול להיות חכם וגם יכול להיות עם כסף. בן אדם רגיל, הוא צריך להחליט מה חשוב לך, לרדוף אחרי כסף או לרדוף אחרי העושר. אתה לא יכול לרדוף אחרי מהות וצורה, אי אפשר. אבל זה נכון לגבי מי שאין לו לא את זה ולא את זה, או אין לו מספיק. מי יכול לרדוף רק אחרי העושר? מי שיש לו את כל הכסף. מי יכול לרדוף רק אחרי הכסף? מי שיש לו את כל העושר. בין כך ובין כך, מי שאין לו מספיק כסף או אין לו מספיק כושר, לא יכול, צריך להחליט. בבוקר אתה אומר, איך אני נהיה מאושר מזה שאני משנה את המציאות כרצוני, או איך אני נהיה מאושר מזה שאני משנה את רצוני כרצון המציאות. צריך להחליט, בבוקר, נגיד בבוקר חסר לך משהו, האם אתה תעשה מאמץ להשיג את המשהו, או אתה תעשה מאמץ לרצות את המציאות איך שהיא. אתה צריך לבחור. אבל זה נכון לגבי בן אדם שצריך לבחור. אבל הצדיק הוא כלום בכלל. כשאתה כלום, אתה לא צריך לבחור. אתה יכול להיות פה, יכול להיות פה, הכל בסדר. הכל אפשרי. הבנת מה כתוב פה? כן, אני אשאל אותו רק שאלה אחת. כן, אתה יכול לשאול. עכשיו הוא אומר, יש קטע שם איש, אבל איש קשה או צדיק באמת. כן. זאת אומרת שקשה לו המעות או משהו כזה, נכון? אוקיי. ככה הבנתי. כי מטע אחד, הוא אמר שבזמן המקדש, אז המעות היה אצל הצדיק. שאחר כך אמר, יש כשר באמת, אבל יש כשר באמת. קודם כל, אתה זוכר שזה לא ליקוטי מורה, זה שיחות הרע, נכון?